אחד יצא מהבית כרגע שלנו. שניים. שניים יצאו מהבית שלנו, עולים על אמבולנס. שניים יצאו מהבית שלנו, הולכים לסמטה לכיוון איפה שאתם ביצעתם, וכרגע עולים על האמבולנס. עוד אחד נכנס, עוד לראש לבן. זה הענן. שימו לב ששני חשודים נכנסו לתוך האמבולנס, ועכשיו בורחים עם האמבולנס דרומה. הגיע אמבולנס לאזור הבית. ויצא בן אדם מהבית לאמבולנס. יש פה ריצה לאמבולנס? שני אנשים. שני אנשים לאמבולנס? ייתכן הם חמושים גם. אני מוודא שאתם בחדל ואין שום כוונה לבצע לאמבולנס הזה. שתיים, שלוש, שגר. בביצוע. לך לזה, לך לזה. יש פה זמן להסיט, אם צריך, יש פה עוד אנשים, האם להמשיך? יש פה אנשים קרובים, הסט צלב. לפה, בדיוק, בדיוק, עצור אותו, עצור. עוד 10 שניות. כן, עכשיו כבר לא. יש גם תנועה על הציר פה, איפה שאני מזיז עכשיו. וגם איפה ששני העיגולים יש אנשים נייחים. פה כל האזור הזה מלא מלא. אכיפה קיבלו חזל. הרבה מאוד ילדים. כרגע יש איזה 15 איש בטווח של 10-15 מטר מהמבנה התורה. רואה, תקבל את עוברים למטרה אחרת. מטרה לא נקייה, לא נקייה. שלושה אנשים עומדים בערך 5 מטר מה... יכול להיות ששתיים מהשלושה הם נשים. אמרתי כנראה חודים, חדל.